Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Boker Tov to everyone. We had everyone staying warm, at least if you're in New York City. It's on this chilly, clear Shabbat morning, Parashat Bo. Those who are joining us from the warmth of your home, welcome as we make our way through the tefillah, hoping to open up our spaces of emotion, of gratitude, of searching, of acknowledgement, and also vision as we turn to Moda'ani, page 99 or page 2 in Sim Shalom. Moda'ani lefanecha רוח חי וחייב מדעני לפניך רוח חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה חזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך Rise in body or in spirit, Birkot HaShachar, page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשה יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי בצבא. ברוך אתה אדוני העולם שעשה לי בן חורי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עלומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מגדיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקח ארץ המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צדיקיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צדיק כל צודקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בפורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן להם בתפורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יהי רצון יהי רצון מלפניך ואל תביני רחל ולציה ועוון תדביקני ביצר הטוב בחופת ישראל. ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. May be seated. We turn now to Mizmor Shir Chanukah Tabayit David, page 120 or page 50. Mizmor Shir Chanukah Tabayit David. Adonai ki tzilitzani v'lo simachto imani. Adonai
שכחתני מעולמן. זמרו לאדוני חסידיו ועבדו לזכר קיום. אליך אדוני יקרא ואל אדוני אתחנן. מה בצד בדמי וריתי את שפר. שמע אדוני וחונני, אדוני היה עוזרי. הפכת מספדי, הפכת מספדי למעולני, איתך Kaddish for those marked on a yard side or those in mourning are invited to rise at this time, page 121 or page 52, and those on Zoom to unmute. Yitgadal v'yikadash shemei Rabbi. Amen. V'ama divrach yerutei v'yamlich malchutei v'chaychon uvyamechon uv'chayei dechol beit Yisrael בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו. לעילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Please rise if you're able. Psukei de Zimra, page 122 or page 54. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא עושה בראשית, ברוך מלאכם על הארץ, ברוך מלאכם על הבריות, ברוך משלם צבחה יעשה כיום לנצח, ברוך מציל וחושב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האלה, ברחמן ועולם נפש ובו משובח וכל מה שחסידים ועולם שידע. יחיד חי עולמים, מלך משובח ועתיד שמו גדול, ברוך אתה אדוני מלך מעולם התשבחות. May be seated. We turn out to Kilei Olam Chasto, page 132 or page 72. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, לאלוקה הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים,
ותירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזי ים סוף ולגזרים לגוזי ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו וישראל וטובו כי לעולם חסדו וניר פרעה וחילו בים סוף וניר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו למכה מלכים גדולים למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו ונתן ארצם לנחלה ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו נחלה לישראל אדום כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרינו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו. As we're in Parshat Bo, which is where the plagues, the complete this week, it's interesting in this great Hallel, this psalm, that the telling, it speaks about creation and the creation of the lights, and then essentially the section about Yetziat Mitzrayim, the first entry point is to the last plague. It's like we don't actually hear anything of the kind of that God heard their plea or what happened between Parashat Shemot up until the last plague. It's kind of in some way the power of the process of God responding to the plea of the Israelites and the burning bush and Moshe's election all are disappeared in this psalm. What do you make of the fact that the story of Yetziat Mitzrayim begins with the playing of the firstborn? I think it's a little compendium. It's short. It's pretty short, though. You missed the whole. Otherwise the psalm would go on and on and on. So I think it's just a celebration of the most important. There's nothing about our patriarchs and matriarchs here either. It's creation, redemption, and then redemption from Mitzrayim, and then the journey in the Midbar. That's pretty. It's a little bit more extended here. So it's just touching on a few
I would say, of the most miraculous things of our journey. I mean, of beginning with the creation, Yetziat Mitzrayim, and then the journey in the wilderness, and the fact that it ends with Noten Lechem Lechol Basar, that we're constantly being sustained and supported, and that we are still being remembered, Shebeshiflenu Zachar Lanu, in moments when we are low. But that's part of my interest about it. It's actually, we're not speaking, it doesn't speak to that kind of trajectory that we experienced in Mitzrayim. I know we can't tell the whole story in the Psalm, but in a sense, in fact, it enters at in some way a very problematic aspect of I know the climax of the plagues is powerful, but there is no sense of that remembering from the low to the high. It doesn't take us from one place to the other in the same way. But I think your mind goes there. I mean, it's just as these things are mentioned, you know the story. So your mind goes into the story. I mean, it's just highlighting certain places that are enough to help you connect the dots. And we know the story, so we know what it means to have been taken out of that place of Mitzrayim. We know what happened there. We know the story. So just to mention that one thing is enough for us, I think, to be able to recall the whole thing. And I imagine that, that's my imagination, that this psalm was born like somebody was, Paitan or some composer, some psalmist was in front of a crowd and they were celebrating, they were singing praise to God, and this person was just highlighting certain things that everybody knew that God had done, and everybody was Ki Olam Chasdo, and selecting their version of David Letterman's top things. 10. Huh? It's their version of David Letterman's top 10 in a certain sense. Well, in a certain sense, no, I think there is an element of that, obviously. I think it's and everybody knows the story, and everybody's invited to celebrate just by putting some highlights and reminding people that God is still doing those things for us. It's not just some sort of a historical review, but it's letting people know that just as God has been with us then, God is still with us now, in our low places, in our struggles, in our journeys, and sustaining us and supporting us, and Noten Lechem Lechol Basar, that God is the great provider, and God is still doing marvelous things for us. I think it's, as you said, in some way, probably these were created in moments that were much more spontaneous than we experienced them, and at the same time, in a moment when those choices are made to evoke or to remember or to tell, choices are being made in the moment to decide what's primary and what gets highlighted in a story, and what also gets sometimes suppressed, and I think even the liturgy itself is like lifting things up and pressing things down at the same time, and whether those just how the liturgy itself is both a tamsit, it's a summary to some degree. It's also a triggering, as you said, to be evocative, and it also is a choice maker in the story of what it wants us to remember also too. And so I think always about the power of what's being said and what's not being said, sometimes for the sense of being evocative, but also sometimes for a sense of trying to choose what story we're telling as we continue forward, and as also we hope for a continued future of God remembering us and being God's presence and love enduring forever. We turn now to Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, page 76, in Sim Shalom, page 134. מזמור שיר ליום השבת,
טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. על עשור ועל נבל, על היגיון וחינוך. כי שימחתנו בפעולך ומעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בעל לא ידע ופסיל לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי הבל. לשמד עמדיה ואתה מרום לעולם אדוני. הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו. התפרדו כל פועלי הבל. ותרם קיריהם קרני, בלותי בשמן רענה. ותרבטני בשוריים, בקמים עלי מרים תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. שתולים בבית אדוני, בחסרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורי ונועלה תבוא. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזר. אבתיקון תבל בעל תימון. נכון כיסחה מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולה. שאו נהרות אוכיה מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נמנו מאוד לביתך נא בקודש. ביתך נא בקודש אדוני, לאורך ימים. Ashrei, page 136, page 80. Ashrei, Ashrei, Techa. עוד יהללו חסדה. Ashrei ha'am shekachano. אשרי העם שאדוני אלוהיו. שמך לעולם ועד. וכל יום עבודתך בלילה שמך לעולם ועד. גדול הנוראים עולם מאוד ומגדולתו אין חקר. דור גדול ישבע מעשיך גבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך ודברי מצוותיך השיחה. ועזונותיך יאמרו גדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני ירא כפיים וגדול חסד. אדוני לכל רחמיו וכל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכבודו ובדור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עיניך אליך יסברו ואתה נותן להם מתוך למיתו. תיאח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר יקראו באמת. רצון ירב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיב. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישיג. תהילת אדוני ידע בפיו. יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. Hallelujah.
Go from one breath of Kol Neshamat Hallelujah to Nishmat Kol Chai, page 145 or page 334. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל מבלעדיך אין לנו מלך גואל מושיע מודה ומציל ופרנס ורחם לכל יצרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריות אדון כל תולדות המהולל ברוב התשפחות המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים ואדוני לא ינום ולא ישן המאהבה ישנים ובקיץ נרדמים ובסיר חילמים ומתיר אסורים הסומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים יופינו מלא שיר הקיים ולשוננו רינה כמון גלה ושפתותינו שבח כמלכה ורקיע בינינו להיות קשה בשבילך ירח אין אנחנו מספיקים מצרים גלתנו ותארצים בדיתנו ורעזנתנו ושרקת קטנו מדבר חלמר עדינו זמנים תיצ'נו עדינו לנצח ושנס הן הם יודו יברכו ושבחו כל עצמותי תמרנה למי חמוך מצילנו יתמלך ומי ישבלך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים בארץ נעלה לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו בית העצומות וזכר הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וחטוף רננו צדיקות באדוני לישרים נאווה תהילה תהילה שמו
נצורים לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו אמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדל, לברך, להלל ולקלס, על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. השתבח שמך לעד מלכנו. השתבח שמך לעד מלכנו, אל המלך הגדול והגדול שמע נזכי שיר ושבחה, הלל וזמרה, אוזן. ברכות והודאות ואתה ויד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול ותשבחות, על הודאות אדון הנפלאות, הבוכה בשירי זמרה מלך מלכי העולמים. אמן. יתגדל ויתקדש שם רבה, אמן. בעלמא דברת קילותי וימליך מלכותי, בחייכון ובמכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. אמן. יראה שם רבה מברך לעולם ולעלמי שם רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו קודשה בריחו לאלה עם כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. ברכו, page 149 or page 340. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ברי חושך, עושה שלום ובורא את הכל, הכל ידוך. יוצר הכל לילה פותח בכל יום. האל הפותח בכל יום. מוציא חמה. ובנעמים מכון שבטה. ובטבע מחדש בכל יום. תמיד מעשה בראשית, מלך המרמם לבדו מאז משובח ומפואר מתעשה. אין קרקך ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך. אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו בחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו למות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. And that down page 151 or page 342. ורחמים לפני חברו, טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת ובינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. ויוזיל ומפיקים נוגה, נאה זיוון לכל העולם.
אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי זה שבח שלום. מכל מלאכתו ביום השביעי שבח ואומר מזמור מזמור שיר שיר ליום השבת. השבת. פרח מושיענו על כל שבח מעשה ידיך ועל מאור שעשית יפרוך הסלע. Page 153, Tit Barak Tzorei Vakeru Aleinu Barak Mishlosh. דברי אלוהים חיים מלך עולם. כולם האורים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים רצון קונם, וכולם פותחים בפיהם את קדושת הטהרה, בשירה וזמרה מברכים, משבחים פרים ורצים ומקדישים וממליכים את שם המלך הגדול, הגיבור והקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם ולמלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו, והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם, משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ברוך נתנתנו המחדש וטובו בכל יום תמיד מעשה ראשית כמו לעושה עמים גדולים, כי לעולם חסור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצא מאורו. יחד לבבינו לאהבה ולגעים ואבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו. כן פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון, קרבתנו לשמך גדול סלע באמת. להודות לך ולאחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר ישראל באהבה. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברתם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאורות ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. לשמוע תשמע. בכל לבבך ובכל נפשך. שמת. ישמעו.
אמת ויציב ונחום וקיים וישר ונאמן והוא וחביב ונחמד ונעים ונורא וידיר מתוקה מקובל וטוב ויפה דבר הזה עלינו לעולם בית אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו וטוב הדור הוא קיים ושמו קיים וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת אמת שתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו ומלכנו מלך אבותינו עלינו גואל אמותינו יתרונתו ישועתנו בעודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה ומעולם ברום עולם מושביך משפט מסכת ארצי הארץ מלך גיבור לריב ריבה ממיתתו ולשון את המלך משיח מצרים דלתנו ממצרים גאלתנו ונראה אלוהים ודאותי וניסה גדול ונורא משפיע גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר לבעלים ועונה לעמו ותשבח ולעתינו וללמים ברוך הוא מבורך משה ויעם ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ומחולה כמוך באלים אדוני מי כמוך נדל בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה שירה שיבחו גאולים לשמחה על שפת הים יחד כולם הודו וינקו ואמרו אדוני אלוהי לעולם צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדחילו מיהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We turn to face Yerushalayim for the Amidah, page 159 or 354. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני בחייהם היטיב אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחכה חיים לחסד בחיי מתים ברחמים רבים סומך נופל ורופא חולים מתיר אסורים וקיים אמונתו משני עפר מי כמוך בארץ גבורות ומדם מלך
לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאיך וכרזה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות כבודו כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיע קול מתנשאים לעומת סרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך יאמרו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לטוב ועוד ולנצח נצחים ועינינו תראינה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש תאר ליבנו לעבדך כל ישראל מקדש שמך תחזינה עלינו
Shalem, page 167 or 392. התקדש ברבה, ועלמא דברה כרותי ועמלימות וחייכון, וביומכון וחיי כל בית ישראל, ועלה וזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולם ויעל. יתברך וישמח וידבר וישמע וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי קודשה ברכו לעולם כה ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירת מעמה ויאמרו אמן. תתקב על צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, הבוהון דבשמה ואמרו אמן. אמן. יש אלמה רבה מן שמיה וחיים, עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושב בתבל ואמרו amen. You may be seated. We're going to sing a beautiful piyut in Ladino, a song, a Ladino song. Very often these songs, Ladino songs, summarize certain sections in the Torah. We sang a number of weeks ago when we read the story of Lech Lecha and the journey of Avraham Avinu. We sang this beautiful song in Ladino, Avraham Avinu, which told about his birth. And there's a beautiful song that talks about the beginning of Moshe's journey in the Parshiot that we've read up to now. It is a poem that is sung by the Jews of Morocco, particularly those in the north who spoke Spanish in the section of Tangier and Tetuan. And you have, those who are here, you have a special handout. It's on page 3. It's in Spanish, on Ladino. This is in Spanish, actually. And you have also the translation in English. And apropos our conversation before about Hodul Adonai Ki Tov Ki Olam Chasdo, you'll see how in the style of the psalm it inserts these words. Hodul Adonai Ki Tov Ki Olam Chasdo. Often the liturgy inserts these words. These are very familiar words that celebrate God's deeds and mercy for us. So we'll sing it. The melody is familiar to many. If you don't know it, you'll learn it very quickly. It repeats over and over, and it's very simple. So here we go. Moshe salió de Misraim. Moshe came out of Egypt. Moshe salió de Misraim, huyendo del rey Paró. Fuese derecho a Midian, encontróse con Yitro. Le dio Zipora a su hija, por la que era temiente de Dios. Moshe pasaba el ganado que su suegro le entregó. Y al pasando su ganado al monte de Joreb llegó, asentóse en una piedra esperando ver a Dios. Hodul Adonai Ki Tov Ki Olam Chasdo. Viera ardir una zarza y el zarzal no se quemó. Oyó una voz que decía: Moshe, Moshe, mi siervo, descalza sus zapatos, que en lugar santo estás tú. Vete derecho a Misraim y dele al rey Paró que te entregue a mi pueblo hebreo. Y si no te entregara,
castigarle quiero yo, con 10 plagas que le mande, pa' que sepa quién soy yo. Adonai Kito, alabado sea su nombre, porque siempre bien nos dio. Adonai Kito, y en los cielos y en la tierra su merced nunca faltó. Summarizes the story, the whole story, into just a few lines. And he says, Kilam Chazdo also. Kilam Chazdo. Continue with Seder Hotzaat v'Kriyat Torah. The Torah is already on the table. We're not going to take it out. It's already sitting and waiting for us to read it. Page 168 or 394 in Sim Shalom. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך כל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים היטיבה ברצונך את ציון תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד פתחנו מלך רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרום ממעלה
שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל השמיים ובארץ, כי כל השמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. You may be seated. We just marked the first anniversary of one of the most disastrous, catastrophic days for our country and our democracy, January 6th. Much has been written and said about that wretched day. We've all been reading and listening. There have been lots of important insights. And we heard, of course, about the profound concerns for the vulnerability of our democracy. I will not repeat all that has been said, but I would like to focus on just one aspect of this catastrophe, and this is summarized in this insight by Hannah Arendt in her monumental work published in 1951, The Origins of Totalitarianism. She wrote, "The ideal subject of totalitarian rule is not the convinced Nazi or the convinced communist, but people for whom the distinction between fact and fiction, that is the reality of experience, and the distinction between true and false, that is the standards of thought, no longer exist." Why have the lines between fact and fiction, true and false, become so blurred in our country? Why are so many prone to believe misinformation and outright lies? I believe we have made ourselves vulnerable because for a long time there has been a steady decline of thinking in our country. We have refused to think, to engage in critical thinking. We have refused to know, to search for truth. We have relinquished the mind, and not just last year or the 4 years before, but for a long time there has been an anti-thinking current in our country. The attitude has been, let others do the thinking, we will follow. Most people do not engage anymore in a meaningful exchange of ideas. There are no intelligent discussions. Most of us suffer from intellectual laziness. We don't pursue ideas. We follow ideologies, party lines. We are for this, against that. Why? We have no idea. We just follow passively. Last week, Felicia spoke about the hardening of Pharaoh's heart. We had an exchange about this concept of the hardening of Pharaoh's heart.
There are 3 terms in the Torah that describe Pharaoh's heart's condition. Chazak, strong, kashe, hard, and kaved, heavy. In this parashot, we see Pharaoh desperately trying to remain a rock of strength and hold on to his power. He is obtuse, obstinate, impermeable. Pharaoh's heart is emotionally sealed off. He's impenetrable. He does not allow himself to feel, not the pain of his people, not the pain of the Israelite people. He shows a total lack of empathy. He doesn't want to know. The Torah defines or speaks about Pharaoh as someone who does not know. Lo yada et Yosef. He did not know Joseph, the Torah says. Lo yadati et Hashem. Who is Adonai that I should heed him and let Israel go? I do not know Adonai, nor will I let Israel go. I do not know. That's what characterizes Pharaoh. I do not know. Aviva Zornberg says that not knowing is the Egyptian disease. Not knowing is the Egyptian disease, the disease of insensitivity. Pharaoh's heart is strong, hard and heavy. Now the heart is of course the place of emotions, but in biblical language the heart is also the place of thinking, of discernment, the place where choices happen. Pharaoh's impermeability is not just emotional impermeability, it's also intellectual. He does not want to know, not just emotional, but also intellectually. He willfully shuts off his mind. Pharaoh makes his mind hard and impenetrable. He refuses to see, he refuses to reason, he refuses to see the truth that is before him. And one has to wonder, what is he so afraid of finding out if he allows himself to think and to know? Maybe he is afraid of confronting his own weakness. He feels so strong, but perhaps inside, deep inside, he knows he's weak and vulnerable. Perhaps that's why he doesn't want to know. He crashes once and again during the plagues until he destroys his country and ultimately self-destructs. In her book on Exodus, Aviva Zornberg brings the following quote by Jean-Paul Sartre. How can anyone choose to reason falsely? It is simply the old yearning for impermeability. There are people who are attracted by the permanence of stone. They would like to be solid and impenetrable. They do not want to change. For who knows what change might bring? It is as if their own existence were perpetually in suspense. But they want to exist in all ways at once and all in one instant. They have no wish to acquire ideas. They want them to be innate. They want to adopt a mode of life in which reasoning and the quest for truth play only a subordinate part, in which nothing is sought except what has already been found, in which one never becomes anything else but what one already was. Egypt represents the enslavement of the mind, not just the body. Our people were trapped in a place of no thinking, no reasoning, and no quest for truth. That's why the goal of the liberation from Egypt is precisely to know true from false, right from wrong, fact from fiction, to know God, to know God's truth.
That's why the culmination of the Exodus is not just going out and crossing the Red Sea. The culmination of the Exodus is the giving of the Torah. God took us out of Egypt in order to give us the Torah, in order that we might know and search for truth. Look at the Talmud. The Talmud is questions and discussions and searching and questing and knowing. There is no real freedom without knowing. There is one moment during the narrative of the Exodus, right before the final deadly plague. God is telling Moshe and Aaron to instruct the people what to do that night before they left. How to prepare the Passover offering, how to eat it, how to place the blood on the doorposts of the houses, and so on. And in the middle of those instructions, the Torah says, you shall observe this as an instruction or institution for all time, for you and your descendants. And when you enter the land that Adonai will give you, as God has promised, you shall observe this rite. והיה כי יאמרו עליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם. And when your children ask you, מה העבודה הזאת לכם, what do you mean by this ritual? You shall answer, it is the Passover sacrifice, and so on. We know the story from the Pesach Seder from the Haggadah. In the middle of these instructions, suddenly, a question emerges. Ma, what? What is this ritual? Why are we doing this? Suddenly, in Egypt, in that place where the mind is sealed, there arises a question. Thinking begins with one question. In a culture of not knowing and not wanting to know, the question is audacious, subversive. It challenges, it probes, it breaks through. Those of us who grew up in authoritarian or dictatorships, authoritarian regimes of dictatorship, we knew that we couldn't ask too many questions. If you ask questions, you put your life at risk. In a culture that doesn't want to know, that suppresses knowledge and thinking, a question is audacious, subversive, it challenges, it probes, it breaks through. That's why it's dangerous. Aviva Zornberg says the ma question, what, ma question, tries to push to the limit of the known, the obvious. To ask what or why is not to ask for scientific definitions, but to probe the unknown, to insist on depths yet to be plumbed. Freedom comes only when the mind is unleashed. The purpose of the liberation from Mitzrayim is the freedom to ask in order to know. And the question is the beginning and the key to liberation. That's why in the middle of this narrative, in the middle of that night, a question arises. What? Ma ha'avodah azot lachem. In the middle of the text, what is this ritual? The central ritual of Pesach, which we do every year, the commemoration of our liberation, revolves around a question or several questions. Questioning and thinking lead to freedom. Towards the end of the parasha, we have this interesting contrast. There are two verses, one next to the other. Chapter 13, verse 14 reads, Vehaya ki shalcha bincha machar lemor ma zot. And when in time to come your son, your child asks you saying, what does this mean? The next verse, Vayehi ki iksha parot leshalchen.
when Pharaoh stubbornly refused to let us go. Hiksha paro leshalchenu. So you have the question of the child. Next verse is the Pharaoh's iksha, kashe, hard, the hardened of his heart that prevented the people from going out. An interesting contrast. Hannah Arendt, the ideal subject of totalitarian rule is not the convinced Nazi or the convinced communist, but people for whom the distinction between fact and fiction and the distinction between true and false no longer exist. I believe that what led to January 6th last year is the abdication of the mind. An abdication that was not forced by a totalitarian regime or a dictatorship, but an abdication of the mind that was the collective decision of a nation that chose to despise the mind and opted not to think. What are we afraid our thinking will reveal? What will it expose us to if we think too much? What is so intolerable that we decided to relinquish the mind? I believe we have led ourselves to believe with perfect and unquestionable faith in our American exceptionalism. We became infatuated with our great values, with our moral right, with our exemplary democracy, with the infallible strength of our institutions, to the point that we wanted to export democracy throughout the world. Perhaps we didn't want to know because we didn't want to be exposed to the existence of so much imperfection in our system, so much vulnerability, to be exposed to so much complexity, how good and evil are intertwined at the core of our national being. So we took good and evil that are intertwined and we split it into two sides. Our side is totally good, the other side is totally evil. Everybody did this. There aren't two sides. It's all intertwined and mixed together. But it's hard to see. It's hard to see that with the good there's also so much evil. Perhaps we didn't want to know about the moral weaknesses, about the hatred and the intolerance. Perhaps we didn't want to experience the pain of coming face to face with our blemishes. We didn't want to experience the disappointment, the shame, the helplessness. And so we chose to shut the mind off and not to know. I think that together with our mourning for all the losses throughout the pandemic, we have been experiencing profound mourning for our country, particularly since last January 6th. We are mourning for all the things we didn't want to know. But there are no shortcuts to mourning. We can try to deny and repress and escape mourning, but sooner or later, it comes after us with a vengeance. Consolation will only come when we are able to face the truth. To come face to face with the truth. In order to do that, we must open our minds, to open our minds again and reclaim thinking. And if we open our minds, we will find strength. The truth strength that comes from questioning and knowing and looking at reality in the eye and engaging in the quest for truth. Consolation
will come when we're willing to know the truth. Shabbat Shalom. The reading begins this morning, Parshat Bo, page 387. We begin right at verse 29 on the top of the page. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל נתנו חוות לתורה, יעמוד אפרים שלמה בן גדליה ומרים צ'רני, לעלייה הראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Baruch Hu es Adonai Hamborach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Olam Vaed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher Bochar Banu Mikol Amin V'Nosal Lanu Es Toraso. Baruch Atah Adonai Nosein HaTorah. Amen. Amen. Vayehi b'chatzi halayla. V'Adonai hikachol b'chor b'Eretz Mitzrayim מבכור פרעה היושב על כיסאו עד בכור השביעי אשר בבית הבור בכל בכור בהמה ויקום פרעה לילה ובכל עבדיו בכל מצרים ותהי צעקה גדולה במצרים כי אין בית אשר אין שם מת ויקרא למשה ולאהרון לילה ויאמר קומו צאו מתוך עמי גם אתם גם בני ישראל ולכו עבדו את אדוני כדברכם גם צאנכם גם בקרכם קחו כאשר דיברתם והלכו וברכתם גם אותי. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Nasan Lanu Torah Semes D'Chayei Olam Hapsachenu Baruch Atah Adonai Nosein HaTorah. אמן. תעמוד יונינה בת חיים הלוי ורבקה על עלייה שנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ותחזק מצרים על העם למהר לשבך מן הארץ כי אמרו כולנו מתים ויישא העם את בצקו טרם יחמץ משערותם צרורות בשמלותם על שכמם ובני ישראל עשו ובני ישראל עשו כדבר משה וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות ואדוני נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום וינצלו את מצרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Joan, who has ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and thank God for all the blessings that God has bestowed upon her from the day of her birth until today as she celebrates her birthday this past week, and in honor of also the 50th anniversary of her bat mitzvah, where you read Torah at the Minyan just a couple of weeks ago. May God bless you with strength and health and vigor. May you be blessed with the love of your husband Stephen and daughter raise your Jackie together, who's an adult at this point, but be blessed with watching her grow and they're growing
nature of your family. May you be blessed with the commitment that you've shown in incredible ways to travel over the bridge, to come and be a dedicated part of this community, studying Torah, being a part of the tefillah, and giving of yourself and committed to the Jewish people and the state of Israel and this country in countless ways. May you be blessed with continued study of Torah and strength and vigor, long life and blessing with the love of family and friends. And let us together say, Amen. Amen. Mazal tov. מזל טוב. תעמוד יוחנה מלכה, בת אביבה משה ורפאל לעלייה שלישית. I'm dedicating this reading to the memory of my beloved father, Ralph Golub. Today is his 7th yahrzeit. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וייסעו בני ישראל מרמסס סוכותה כ600,000 רגלי הגברים לבד מטף וגם ערב רב עלה איתם וצאן ובקר מקנה כבד מאוד ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צידה לא עשו להם ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים ליל שימורים הוא לאדוני להוציאה מארץ מצרים והלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד דניאל משה בן יהודה לב וסולטנה ואלישבע מיכאל בת הרב אהרון וחיה שרה לעלייה רביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה ואהרון זאת חוקת הפסח כל בן נכר לא יאכל בו וכל עבד איש מקנת כסף ומלת אותו אז יאכל בו תושב ושכיר לא יאכל בו בבית אחד יאכל לא תוציא מן הבית מן הבשר החוצה בעצם לא תשברו בו כל עדת ישראל יעשו אותו וכי יגור איתך גר ויאסף פסח לאדוני הימול לא כל זכר ואז יקרב לעשותו והיה כאזרח הארץ וכל ערל לא יאכל בו תורה אחת יהיה לאזרח ולגר הגר בתוככם ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואת אהרון כן עשו ויהי בעצם היום הזה הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו דוב ראובן בן בנימין ישראל וציוויה ואסתר בת ארי ורות לעלייה החמישית. Baruch
hu et Adonai hamvorach. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hamvorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. V'yedaber Adonai el Moshe le'mor. Kaddish lichol bechor. Peter kol rechem bivnei Yisrael. V'adam avehema lihu. V'yomer Moshe el ha'am. Zachor et hayom hazeh asher yetzatem mimitzrayim mibeit avadim ki bechozek yad hotzi Adonai etchem mizeh velo yachel chametz hayom atem yotzim bechodesh haviv. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chaye olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Barry had just completed the period of Kaddish, of saying Kaddish for his father. He has been a consistent presence during all the months of the Kaddish and Minyan. And Elaine, Barry, and their children, David and Rebecca, have been a consistent presence here, really committed and devoted to this community for years. And we hope that, Barry, that you have found comfort and consolation in being surrounded by community, even if it was on Zoom all these months. Often you came with your mother to the Minyan, and we hope that you felt the warmth of the community's embrace, and that as you move on from Kaddish and from the year of mourning, that you will continue to find comfort and the strength in your father's legacy, as well as the rest of your family. Thank you, Roly. I just want to say thank you, Roly, Felicia, Ari, Becca. Everyone has been amazing in supporting us this year. I just thank you. יעמוד שלמה בן יעקב ומלכה לעלייה שישית. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברך בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. V'haya ki yaviacha Adonai al eretz haknani v'hiti v'amori v'chivi v'yevusi asher nishba lavotecha latet lach eretz zavat chalav u'dvash ve'avadeta et havodah hazot b'chodesh hazeh Shivat yamim tochal matzot, uvayom hashvi'i hag ladonai. Matzot yachel et shivat hayamim, velo yira'eh lecha chametz, velo yira'eh lecha seor bechol gvulecha, vehigadeta levincha, Bayom hahu lemor favor zeh asa Adonai li betzeti mimitzrayim v'haya lecha leot al yadcha ulezikaron beinenecha leman tihiyeh Torat Adonai beficha ki beyad chazaka hotziach Adonai mimitzrayim Vashamarta et hahutcha hazot lemoada miyamim yamima. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nosan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tzorcheinu. Baruch atah Adonai nosen haTorah. אמן. יעמוד דוב בר בן רחל ואהרון הלוי לעלייה שביעית.
Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hamvarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'haya ki v'yacha Adonai el eretz haknani kasher nishba lecha v'la'avotecha untana lach v'havrata chol peter rechem l'Adonai v'chol peter sheger behema asher yeh lecha hasparim l'Adonai v'chol peter rechem chol peter chamor tifte v'seh v'imo tifte v'arafto v'chol b'chor adam b'vanecha tifte v'haya ki shalcha v'incha machar le'mor mazot v'amarta elav v'chol zagyad hotzianu Adonai mimitzrayim mibeit avadim v'yehi ki shafaro l'shalchenu v'yarog Adonai kol b'chor be'eretz mitzrayim v'b'chor adam v'ad b'chor behema al kein ani zoveach l'Adonai kol peter rechem hascharim v'chol b'chor v'anai efteh v'haya la'od al yadcha l'totafot b'neinecha ki b'chozek yad hotzianu Adonai mimitzrayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam neta b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Continue now with a prayer of healing. Misheberach, for those who are ill, please rise. And please, when I pause, you are invited to insert the names of those whom you know are in need of healing. Misheberach avotenu Avraham, Yitzchak veYaakov, ואימותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך ורפא את החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם הרפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם לזרוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה בגלה בזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. חצי קדיש. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמתי ורקירותי וימליך מלכותי. לך יכול וביום נכון חיי לכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שם רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשי וכולי אלא מן כל ברכתה ושירתה תושמחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תעמוד, you may be seated. תעמוד אביגיל רחל נתניה, בת חנה ודוב בר הלוי מפטירה. Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hamvarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen.
והיה כי שלך בנך מחר לאמור מה זאת ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים ויהי כי שפרו ושלחנו ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים מבכור אדם ועד בכור בהמה על כן אני זובח לאדוני כל פצע רחם הזכרים וכל בכור בני יפתה והיה לעוד על ידך ותותפו בין עיניך כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Be seated. We'll continue with Haftarah. Abigail will read the Haftarah, which is found on page 396. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar binvim tovim v'ratza v'direchem hanetmarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'b'nviei chamet v'tzedek. Hadavar asher diber Adonai el Yirmiyahu hanavi lavo Nebuchadnezzar melech Bavel lechakot et eretz Mitzrayim Hagidu v'Mitzrayim v'hashmiu v'migdol v'hashmiu v'enov v'tapchan ches imru hityatzev v'haken lach Ki achla herev sevivecha, madua nischaf abirecha, lo amad, ki Adonai hadafo, hirba koshel gam nafal, isha re'echu, v'yomeru kuma, v'nashuva elamenu, ve'el eretz moledetenu, mipnei Herev Hayonah Kar'u Sham Paro Melch Mitzrayim Sha'on Havir Hamoed Hayani Ne'um Hamelech Adonai Tzivaot Shemo Ki Ketavor Becharim Uke Carmel Bayam Yavo Kale Gola Asilach Yoshevet Bat Mitzrayim Kinov L'Shama Tihayeh V'nitztap Me'ein Yoshev Egla Yafeh Fiyah Mitzrayim Keretz Mitzafon Ba'ava Gam Shakirecha V'kirba Ka'egle Marbek Ki Gam Hema Hivnu Nasu Yachdav Lo Amadu Ki Yom Edam Ba Alehem Et Pekudatam Kola Kanachash Yelech Ki V'chayil Yelechu V'kardimot Ba'ula Kachod Be Etzim Kartu Yaranu Madonai Ki Lo Yechaker Ki Rabu Marbeh Ve'en lachem mispar Hovisha bat Mitzrayim Nitna beyad am tzafon Amar Adonai Tzevaot Elohei Yisrael Hineni Voked El Amon Mino V'al Paro V'al Mitzrayim V'al Elochecha V'al Melachecha V'al Paro V'al Habotim Bo Untatim Beyad Mevakashe Nafsham
Uvyad Nebuchadnezzar Melch Babel Uvyad Avadav V'acharei chen Tishkon Kimei Kedem Na'um Adonai Vata Al Tira Avdi Yaakov V'al Tichat Yisrael Ki Hineni Moshiacha Merachok Vetzarcha Meretz Shivyam V'shav Yaakov V'shakaf V'sha'anan V'ein Macharid Ata Al Tira Avdi Yaakov Ne'um Adonai Ki Itcha Ani Ki A'aseh Kala B'chol Hagoim Asher Hidachticha Shama Lotecha Lo Asecha La Pisarticha La Mishpat V'nakeh Lo Anakecha Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Sor Kol Haolamim Sadik B'chol Hadorot Ha'el HaNe'eman Ha'omer V'yosech Hamdaber Mekayem Shekol Devarav Emet V'tzedek Ne'eman Atahu Adonai Eloheinu V'ne'emanim Devarecha V'davar Echad Midbarecha Achor Lo Yoshu Rekam Ki El Melech Ne'eman V'rachaman Atah Baruch Atah Adonai Ha'el HaNe'eman B'kol Devarav Rachem Al Tzion Ki Hi Beit Hayenu V'la Avuvat Nefesh Toshia B'mheira V'yameinu Baruch Atah Adonai Mesameach Tzion B'Venecha Samcheinu Adonai Eloheinu B'Eliyahu Hanavi Avdecha Uv'malchut Beit David Meshihecha B'mheira Yavo V'yagel Libeinu Al Kiso Lo Yeshev Zar V'lo Yinchalu Od Achirim Et Kvodo Ki V'Shem Kodshecha Nishbata Lo Shelo Yichben Nero Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Magen David Al HaTorah V'al HaVodah V'al Anvim V'al Yom HaShabbat Hazeh Shenatata Lanu Adonai Eloheinu L'Tushav L'Nucha Lekavod Ultifaret Al HaKol Adonai Eloheinu Anachnu Modim Lach U'Marchim Otam Yitbarach Shimcha B'fi Kol Hai Tamid Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Baruch Baruch Shemo Mekadesh HaShabbat Amen. Yasher Koach Abigail. Yasher Koach. How many years since your bat mitzvah? 3. 3? You still can do it. Eyes closed. Page 183 or 422. סדר הכנסת התורה. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. עודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרבו. הללויה, הללויה. עץ חיים היא, למחזיקים בה, בתוכיה מאושר דרכיה, דרכנו וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. חצי קדיש. יתקדש שם ברבה, אמן. ועמד יברח יבוצע ויבדיח חוחותיי, וחייך נוב ימך ופחייתך בית ישראל. בהקלה ובכאן קרב
Face Yerushalayim for the Amidah of Musaf, page 185 or 413 Sim Shalom. Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Hinpeha, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, and Elyon, Goel Chasadim, Tovim, V'koneh HaKol, V'zocher Chasei Avot, V'imahot, U'mei Goel B'fnei B'neihem, L'man Shemo B'Yahava, Melech, Ozer U'Foker, U'Moshiach Magen, Baruch. תגיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה, רב להושיע משיב הרוח ומורד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו ישנה עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונמלת על החיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפנה ברחמים ויחון המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי עיר ציון לדור ודור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפי לא ימות שולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש
Kaddish Shalom, page 203 or 506 in Sim Shalom. יתגדל ויתקדש שם רבה, ויעלמה דברה כאילו תבמליך מלכותו בחייכון וביום יכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך, יעלם ולעלמי עלמי יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל שמן קודשם בריחו. הנה מן כל ברכתה, שירתה, שמחתה ונחמתה נמינן בעלמה ואמרו אמן. אמן. יש למה רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. שבח לדור הכל, לתגלו לנושא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא צמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוצא ומושב וקרוב השמיים. הוא אלוהינו, שבותי אלוהינו, חכינו מהיהו אנושה. כי לך תכרע כל השאר כל לפניך. כי מלכות שלך היא ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Morning's Kaddish on page 207 or 512 in Sim Shalom. Those who are in mourning are invited now on Zoom to unmute and recite Kaddish together with us. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה.
ויתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמן דקודשה בריחו לעילם עם כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. May be seated. We say condolences. We extend our condolences this Shabbat to Caroline and Brad Desh and their children, Julia, Alex and Sammy, and their entire family on the death of Caroline's mother, Nancy Barat. We also mourn the death of our long-time member, Ruth Bannon, who grew up in this community. We extend our sincere condolences to all her loved ones. We know she had many friends at BJ, and they're all really heartbroken by her death this past week. We say Mazal Tov to Simon Blazer and Vincent Jose, Rona Daniel and Genia Blazer on Simon and Vincent's upcoming wedding, and to Andrew Kish and Katie Marshall and Hindi Kish on Andrew's and Katie's recent engagement. Mazal Tov. It's a great simcha in the midst of the mourning for the death of Andrew's father and Hindi's husband, Alex Kish. As you know, we are going to continue mostly virtual. In other words, there's going to be just very few people here as we have this Shabbat and past Shabbat for another week, at least, to see and evaluate where we are next week and whether it makes sense from a health perspective to open up to more people. So we're going to stay like this for another week, which means that throughout this coming week, Minyan will be exclusively on Zoom, including on Mondays and Thursdays. Monday and Thursday will be on Zoom, and then we will let the community know towards the end of this week what will happen the following week. We'd like to invite people to join us at the end of Shabbat to enjoy. Shabbat is very cold here, but we know there are many people who are joining us from their homes in much warmer places, so we envy you. That's true in the sanctuary as well. It's not just it's outside. Freezing in here. It's freezing. We can't even get the temperature right Yeah. with 12 people in the sanctuary. When people will come and will join, and will be many of us, it will feel really warm. So the end of Shabbat will be marked with Arvit and Havdalah on Zoom at 5:40 this evening. This Tuesday evening, we have a very important panel to continue the exploration of criminal justice, which began on a macro level, looking at issues of criminal justice in our country. Then we had a panel about security and justice in our city with our recently elected and just now started his Alvin Bragg, who started now his term. And now we are focusing on criminal justice, policing and security in Jewish communities, where we face quite a number of challenges, both in terms of the threat of anti-Semitism and also the fact that we want to include in our communities, and we want to be inclusive and embrace all Jews of all colors and all cultures, and it's some people don't feel safe with an ordinary safety procedures that have been implemented for quite a number of years. And so this event will be a panel with Lindsay Newman, who grew up in this community. She works for Bechol Lashon and Not Free to Desist. Rabbi Susan Talvi, Central Reform Congregation St. Louis, who has been dealing with many of these issues for many years, and Deborah Lauter, Executive Director of the New York City Office for Prevention of Hate Crimes, and that will be moderated by Rabbi Jill Jacobs of Trua this Tuesday at 7:30 on Zoom, and you can register on the BJ website after Shabbat. Beginning on Thursday, Dan Nadel, our Executive Director, will offer now half an hour of music
together with guests that he will invite each week. It will be before Minyan on Thursday at 6, from 6 to 6:30, and then we'll transition to Minyan. And a week from today, we will be reading Parshat Beshalach. It will be Shabbat Shira, as well as the commemoration of the legacy of Dr. Martin Luther King. And so we have invited, as we do every year, we have a special guest. And a special guest speaker this coming week will be the Reverend Dr. Lakeisha Walrond, President of New York Theological Seminary, committed to preparing faith and thought leaders to engage relevant, restorative, and revolutionary ministry. Dr. Walrond also serves as preaching pastor at the historic First Corinthian Baptist Church in New York City. And just before COVID, in January, 2 years ago, we had her husband, Pastor Mike Walrond, who spoke here. It was a stirring sermon, and now Reverend Dr. Lakeisha will be our guest next Shabbat. We hope that people be joining us to hear her message. And at the end of Shabbat Shira, next Shabbat at 6:15 after Arvit, in Havdalah, there will be a Melave Malka for Shabbat Shira that Dan is putting together with a vocalist Vanisha Gold, poet Sabrina Chaim Ladani, saxophonist John Ellis, and Dan, of course, on the guitar. And it will be filled with the themes of freedom, liberation, rebirth, and song. That's a week from tonight. And with that, we are going to conclude with Adon Olam on page 211 or page 514. Adon Olam Asher Malach בטרם כל יציר נברא לעת נעשה וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה Fortunate to have two children in our sanctuary this morning. So we are going to offer the Kat Kohanim, the blessing of the Torah, to them and through them to all the kids in our community and beyond. That they be blessed and safe, protected, strong, God's light and God's peace. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך ויעשה Shalom, v'yaseh lecha shalom, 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 v'yaseh lecha
ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם פרי תורה ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו סברי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא והיא הגפן חיים, שבת שלום.